אחד הדברים שמאוד פוגעים ומקלקלים את עניין הפרנסה זה כשאדם חלילה פרוץ, כשאדם לא שומר על המחשבה, על העיניים, על המעשים, על הדיבורים שלו. ובאמת בדור שלנו זה ניסיון מאוד קשה. אנחנו רואים שאחד הניסיונות הקשים שלנו זה לשמור את המחשבה, את העיניים, את הדיבורים שלנו, שלא יהיו במקומות של פריצות ושל פגם הקדושה. ומה העצה, שלנו לעשות כדי לזכות לזה, שהמלחמה היא באמת מאוד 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 קשה? מה העצה? אומר רבנו שעיקר העצה זה לבקש הרבה מהשם ולעשות מחאה. מחאה זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה את המחשבות האלה, אני לא רוצה את הפגמים האלה, אני לא רוצה את התאוות האלה, תעזור לי, תרחם עליי. ואף על פי שיראה אדם שעדיין זה לא פעל, כביכול לא קיבלו בשמיים את התפילה שלו, צריך לדעת, כל עוד אנחנו מבקשים, מתפללים, עושים מחאה כנגד היצר הרע שבתוכנו, שזהו מאוד חזק בדור שלנו, עם כל זה, בשעה שאנחנו מתפללים, בוודאי אנחנו מתקנים. לכן כתוב בזוהר הקדוש, מי זה שזוכה לתקן, זה שזוכה להחזיק כלי מלחמתו בידו. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא אומר, כדי לנצח את המידות והתאוות המיותרות שיש בתוכנו, אנחנו לא יכולים. הקדוש ברוך הוא צריך לסייע לנו. לכן ההצלחה זה בידי השם. מה בידינו? בידינו לבקש, בידינו להתפלל ולא ליפול מכל מה שקורה. כי כל עוד אנחנו מתפללים, רוצים ועושים מחאה כנגד הרע, אומר הזוהר הקדוש, אנחנו תמיד נקראים מנצחים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.